את נכה? כן או לא, אל תערבבי אותי עכשיו, אני אכיר את התשובות לך, כי תראי את זה כמבחן אמריקאי. נו, כן. תודה. אני נכה. יש לזה השלכות, צריך להבין מה זה אומר. אני לא מסכן, אבל אל תתכחש לזה. מבחינתי, זה מי שאני. ואני אוהב להכיר במציאות הזאת. ולא להתמסכן מולה, ולא להתכחש אליה, ולהבין שזה מי שאני היום, כמו שאני קוראים לי אורי, וכמו שזה, כן, זה כמו שאני שירתתי בשריון, זה חלק ממי שאני. אורי, מה שלומך? את עושה פתיחה, חכי. הלכנו על האוף דה רקורד עכשיו. אני בסדר, מה איתך? אני קצת מג'וטלג, שזה, עכשיו חזרתי מארצות הברית, הייתי שם 10 ימים, במסגרת העובדה שאני חייל מסכן ופצוע. ככה לפחות מהמלחמה, זה קשור לחרבות ברזל. זה קשור לחרבות ברזל, עמותה, לא נגיד את שמה, כי אנחנו מדברים רק על עמותת הצעד הבא כמובן, עמותה אחרת, לקחה אותנו חבורה של חיילים, לא רק קטועים, היינו 3 קטועים, אבל היינו סך הכל 7 פצועים ו3 מלווים, כי לכל קטוע היה גם מלווה, ולקחו אותנו בעיקר לפלז'ר, אבל גם עשינו תרומות, כאילו עזרנו להם להתרים, קיבלו לא מעט כסף בזכות העובדה שדיברנו שם עם הרבה מאוד תורמים, ונתנו לנו גם כל מיני פרוטזות. כן, לקטועים. וואו. נתנו לשני חבר'ה, היינו שם 2 חבר'ה AK, מעל הברך, לשנינו נתנו פרוטזה של ביודאפט. שזה כנראה לא מכירה, ואז אני תפקידי להרחיב. זו פרוטזה שעשה אותה מייק שולץ, קוראים לו אני חושב, הוא אלוף העולם איזה 9 פעמים באופנועים, משהו בסגנון. זאת פרוטזה שהרעיון שלה הוא ספורט אקסטרים שמקבלים פידבק, הרבה פידבק זה יכול להיות סקי, סנובורד, סקי מים, אופנועים, רכיבה על סוסים, כל הדברים האלה. זאת פרוטזה שבעצם בניגוד לפרוטזות אחרות שיודעות אולי במקרה טוב להיתקע באיזושהי פוזיציה, היא דוחפת אותך למעלה, מחזירה לך פידבק, זה כמו קפיץ. כאילו נגיד עשיתי סקווט עם 2 רגליים, והפעלתי 50% אנרגיה הרגל הבריאה, ו50% ממש הצלחתי לחלק את המשקל שווה בשווה עם הצד השני, כי זה דוחף אותך חזרה למעלה. אתה יכול לעשות עם זה הרמת משקולות, דברים כאלה, מטורף. וואו, ממש. פרוטזה מטורפת. אז אנחנו עשינו אותה, וזה הם נתנו לנו לחשבונה ממש, וכל בית הגדם והכל שם בחול. יש להם אגב שיטות אחרות, זה נושא בפני עצמו לדעתי, על פרק בפני עצמו, באמת זה רעיון טוב, לדבר על ההבדלים, מניסיוני האישי, על ההבדלים בגלל שעכשיו גם הייתי בארצות הברית ועבדתי עם פרוטזיסטים שם, משום מה יש הבדל עצום בין הידע בארץ לבין הידע בארצות הברית, וצריך לדבר על זה כי זה לא תקין. והיה שם מישהו עוד אחד שהוא BK, שזה מתחת לברך, אבל הברך שלו לא זזה, כי היה לו, הוא מהשביעי, הוא נפצע בשביעי, והיה לו חוסם עורקים, והחוסם עורקים הם הצליחו, היה לו איזה 8 שעות אני חושב, משהו כזה, והצליחו להציל את הברך, למרות שחוסם עורקים היה לירך, הצליחו להציל את הברך, וקצת אחרי, אבל לא באמת. יש לו שם גיד, שהוא כל כך התקשה, שאפשר לראות אותו ברנטגן. גיד. אפשר לראות אותו ברנטגן, שזה מטורף. זה אומר שהוא כאילו כמו עצם. בן אדם לא יכול להזיז את הברך, ככל הנראה, בטכנולוגיה של היום, אין שום דרך לסדר את זה. כרגע הוא לא רוצה להוריד, הוא רוצה להישאר מתחת לברך, אז הם צריכים למצוא לו פתרון. בארץ, הפתרון היחיד שמצאו לו, זה ללכת כמו פיראט. רגל ישרה, פרוטזה ישרה, זהו. שזה מקשה על אתה לא יכול ללכת פרוטזה ישרה כמו שצריך, זה לא...
אתה צריך קיפול של הברך. בארצות הברית, הביאו אותו לאיזשהו פרוטזיסט, והוא עשה את אחד הפרויקטים שהוא בעצמו אמר שזה פרויקט סופר שאפתני שלו. הוא בעצם לקח הבעיה בלעשות לו ברך מתקפלת, זה שהברכיים, ההבדל בין הברך הבריאה לברך המכנית יהיה עצום, כי יש לו ברך ויש לו חלק מהשוק, ורק שם אפשר להתחיל לעשות את הברך. אז מה הוא עשה? כמו שיש להב ריצה, מכירה את הלהב ריצה שלה מתחת לברך? מאיפה הוא מתחיל? הוא לא מתחיל מהסוף, הוא מתחיל מאחורה, כאילו יורדים מתחת לברך, ואז מהחלק האחורי של השוק מתחיל הלהב ריצה, משם הוא התחיל לו את הברך, זה הולך אחורה כאילו, ואז הברכיים באותו גובה, ברכיים הברך המכנית, אבל היא אחורה יותר, ואז הוא מביא את זה שוב חזרה קדימה, כדי שהכף רגל תהיה גם באותו קו. אז יש לו בעצם רגל, מין מגל כזה אחורה, שבו יש את הברך, זה חוזר חזרה לאותו קו של הרגל, ואז כף רגל, משהו הזה היה כאילו, והוא עשה לו את זה, והבן אדם הולך עכשיו בערך מקופלת, בערך מתקפלת. משהו שבארץ לא, עזבי לא עשו, לא חשבו. לא שאפו לזה אפילו. כן, זה היה כאילו, לא דיברו על זה בכלל. אז זה היה באמת מדהים, ההבדל שם הוא באמת באמת גדול. אז היה שווה אמריקה המעניינת, לא הייתי עושה שם רילוקיישן בחיים שלי. היה שם... תגיד תודה על השפע. אני אומר המון תודה, אמרתי לאנשים הרלוונטיים תודה, אל תדאגי. אבל זה הבדל גדול מאיך שאנחנו חיים. אבל מה שלומך? אז טוב שחזרת. אני בדיוק נשאר לי שבוע להודו, אז אני מתרגשת. מטורף. אימא'לה. אני בדיוק חשבתי על זה. כאילו, מאז שהחלטתי לטוס, תהיתי איך אני ארגיש בתור במקום זר, עם זה שאין לי יד. בואי, הודו נראה לי. לא חסר שם. חסר שם. אבל כאילו זה מזכיר לי את מה שדיברנו באחד הפרקים, על זה שזה בלתי נמנע, שכל הזמן רואים את זה. אז... יד לעומת רגל. כן. אז מעניין, מה יהיה? את חושבת שיתנו לך מבטים? שתקבלי מבטים? ברור, זה תמיד. כן. אבל נגיד... לא, במשהו יוצא דופן מהארץ? מה שאת לא רגילה? אני חושבת שמה שלא רגיל זה שאני במקום, כאילו, באזור, כאילו, אני יוצאת מאזור נוחות שלי, אני במקום לא מוכר, כאילו, ואז זה עוד משימה, או עוד משהו שצריך להתמודד איתו. זה העניין. אני כאילו, יש משהו שאני לא, אני יכולה לבוא מוכנה מראש, אבל אני גם לא יודעת איפה זה יהיה. נגיד, לא יודעת, אם נלך לאיזה כפר, כאילו אני מניחה שאני אהיה אצל משפחות וכזה, מעניין מה הילדים, או לא יודעת מה, או הרבה מהחוויה זה לבשל איתם, אז וואי, הלוואי שזה יהיה כאילו שפשוט יתנו לי, ולא יהיה עם זה עניינים. כן. וזה גם חלק מהעניין של לזכור שזה שם, כאילו לא להכחיש את זה, לא להגיד, טוב אני אבוא רגיל, נה, לשכוח מזה, כאילו מה שדיברנו. מה שכן זה פעם אחרונה שטסתי, וקיצרו לנו את התור. ואמרו שהם חייבים. כי אמרנו להם, תקשיבו, זה בסדר, לא צריך. והם אמרו שהם חייבים, והם קידמו אותנו לתחילת התור. אז זה ממש מתקשר לנושא שרציתי לדבר איתך על זה היום. ברוכים הבאים. אז ברוכים הבאים לפרק של נקרא לחגוג עצמאות. איך נקרא הפודקאסט, כרמל? ברוכים הבאים לפודקאסט נשמע קטוע של הצעד הבא, קהילת הקטועים של ישראל. יפה, תודה שאתה מלמד אותי להיות מנחה. כן, נכון, התחלפנו גם במקומות בכיסאות עכשיו. כן, זה הכיסא, אני מרגישה את זה. זה הכיסא, בדיוק. שם יושב בדרך כלל שתדעי, אני לא יודע אם זה אצל כולם, אבל כשאני ישבתי והקלטתי פה את הפודקאסט הקודם שלי, זה הכיסא של המנחה, איפה שאת יושבת, בעיקרון. אני מרגישה את כובד האחריות. אז ברוכים הבאים גם למאזינים שלנו.
ובאמת רצינו לדבר על המקום של בין עצמאות לבין לבקש עזרה, או לדעת שיש לנו מגבלות, שאני מוגבלת. אז לצורך העניין, המקום הזה שאני טסה, ונותנים לי להתקדם קדימה, וזה ממש מותרות, או אני לא קטועת רגל, אני כאילו לא חייבת. ואני ממש לקחתי את זה. כאילו, בסוף יש לי הרבה ציוד, אז זה להגיד לזה כן. את לוקחת איתך איזושהי פרוטזה? לא. לא, אני מגיל 14 הפסקתי ללכת עם פרוטזה. כן, אבל גם לשם אין לך איזה משהו למקרה חירום, הפוך. כלום. במקרה חירום יותר קל לך להתנהל בלי פרוטזה. נכון, ממש. מאז אני לא, כאילו לא, אבל למה אמרתי את זה? כי מאז אני לא מתעסקת בפרוטזות. גם כל מה שאמרת, כאילו, פרקים על פרוטזות אני לא שם. כאילו, אין לי מושג. אולי בעתיד, אולי אני מאמינה שאני לא אצטרך לנהיגה. אני לא חושב שאולי בעתיד, אני חושב שבוודאות. בוודאות, כן. בוודאות. ברור. הפתרונות בעתיד יהיו כל כך טובים, את לא תוותרי עליהם. אין סיכוי. אין סיכוי, הם יהיו טובים מדי. למה שתוותרי על משהו שמרגיש כמו יד רגילה? מה אני צריכה? לא צריכה, את רוצה. מה אני ארצה? אם הייתי שואל אותך, את רוצה עכשיו עוד יד? היית אומרת לי לא, אני רגילה כבר בלי? יש מצב, כן. די, קרמל. באמת? לא, די. די, לא נכון, נו, את עובדת עליי. לא, אני לא. לא מאמין לך. אני לא קונה את זה. די, זה לא, נו בואי, שנייה, מצב היפותטי. אני אומר לך, לא אומר לך, תקשיבי, או עוד יד או $1,000,000, תגידי לי $1,000,000. אני אומר לך או עוד יד או לא עוד יד. את אומרת לי לא עוד יד? רגילה? כן. אמיתית. כן. זה לא אמיתי, זה... עזבי שנייה על היד. כי אני עוד אוכל סרטים על החלק הזה. על היד את אומרת לי לא? אני ממש מסתדרת. אז את לא עונה לי על השאלה. אולי כן. לא, נראה לי שלא. מה? את מעדיפה להיות בלי יד? תקשיב, אני כל כך רגילה לזה, אתה לא מבין. בתפיסה שלי, אני עם שתי ידיים. אני בהסתרה שאני לא... אני כאילו משדרת לכולם שאני מקבלת את זה שאין לי יד. אני לא מבינה את זה עדיין. כאילו, אני כן גם, אני מבינה את זה, אני בתהליך מול זה, אבל זה לא 100. כאילו, בתפיסה. כן, ברור לי, אבל... לא יודע. אבל תגיד לי משהו שאני אוכל לעשות עם שתי ידיים האלה, שהוא לא קורה עכשיו. זה לא עניין שלי יכולה, גם אני לא נתקלתי בשום דבר שאני לא יכול לעשות. יותר, הרבה יותר נוח. טוב, להסתדר כן, בסדר. 4 גפיים, מה השאלה? נכון. לא הבנתי מה... אני אוכל לעשות קניות כמו שצריך. הכל יהיה יותר קל, הרבה יותר קל. היום החיים שלך, את גם לא מכירה את עצמך עם שתי ידיים, אז את לא מבינה, בסדר, דיברנו על זה גם. אני יודע לבוא ולהגיד כמה החיים הם קלים ופשוטים עם שתי רגליים, וכמה הם הרבה יותר קשים בלי, למרות שהם ממש אפשריים, בסדר? אבל הפער הוא מאוד מאוד גדול. היום הייתי עכשיו במלון ליד הטיים סקוואר, אני הייתי צריך שנייה לחשוב אם בא לי ללכת לטיים סקוואר 400 מטר. אני יכול ללכת 400 מטר. אבל זה לא כמו פעם שזה כזה, אחי, בוא נלך איזה 20 דקות לסנטרל פארק. מה אכפת לי לצעוד שנייה 20 דקות לסנטרל פארק ברחבי ניו יורק? היום, מה זה, אני אלך עכשיו לסאבווי וזה, זה כאילו, אני יכול לצעוד 20 דקות. וואלה, לא תמיד בא לי לצעוד 20 דקות במדרכות המשתנות שם של... הכל משתנה. אני פעם לא עשיתי את השיקולים האלה בכלל. יש לי שיקולים שאני עושה עכשיו שהם בכלל לא קיימים. אז לי קל לבוא ולהגיד, את לא מבינה, בסדר? את לא מבינה כמה עוד יד, כמה החיים שלך יהיו פתאום פשוטים. אז את אומרת, יאללה, מה אני צריכה? כאילו. אבל לא, את צריכה. זה ברור לי. תודה, אוקיי. טוב ששיקפנו את הדבר הזה. תודה להסגברה הזאת. אני לא יודעת איך אומרים הסגברה של... לא, סליחה, עכשיו אל תצאי פמיניסטית. בואי, זה לא קשור, זה שאני גבר. לא, אני אומרת, צריך לקחת את המילה הסגברה, לשנות אותה לעניין של פרוטזות וקטועים. כן. אבל אני חושבת שאמרת על השיקולים, ואם בא לך או לא בא לך, ללכת עכשיו, האוטומט שלי, שזה לא משנה. כאילו זה מה שאמרתי קודם, זה לא משנה אם בא לי או לא. זה לא משנה אם זה קל לי או לא. אני עושה. ואז גם, מה זה משנה אם יכול להיות לי עוד יד, ויהיה לי יותר קל?
כאילו, אז אני חושבת שתהליך ההתבגרות, הוא להבין שיכול להיות ליבה. שאני, מה זה צריך, כאילו כדאי שאני אעשה את השיקולים האלה, שבסוף, טכנית אני יכולה לעשות הכל, באמת. כאילו, מה אני לא יכולה? לקשור שרוכים? אני יכולה, זה ייפרם אחרי שנייה, אבל טכנית אני יכולה לעשות את זה, למדתי את זה. כל דבר שאנחנו לומדים ומתאמנים עליו מספיק, אנחנו יכולים. כן, נכון. זה אני לגמרי איתך שם. שלא הבנו נכון, לגמרי. ואני חושבת שהרבה פעמים, לפעמים זאת השאלה, כי זה גם שאלה שמופנית אלינו הרבה פעמים. מה, איך את, נגיד, אני שחיתי המון שנים, איך את עושה את זה? ואיך את עושה את זה? במעגלים. לא, זה כאילו, הרי התשובה של, אני חושבת של גם קטוע מאמצע החיים, אבל של, כאילו, בסוף אני עושה את זה בדרך שלי. זה נכון. לא, אין לי את האם, יש לי את האיך. ואני רוצה להתחדש ולתת את התשובה לא רק איך, אלא גם האם אני רוצה לעשות את זה. כאילו המקום זה לא, הגענו קצת לפאנץ' מהר מדי, האמת, אבל המקום זה לא אם אני יכולה, אלא אם אני רוצה. כי אני יכולה לעשות קניות. היה לי, כשעברתי לירושלים לפני שנה, אז הייתי צריכה לעשות קניות לאיזה אירוע שעשיתי אותו בעבודה. וכאילו לא היה לי את המקום של לבקש עזרה. לא חשבתי להגיד, תקשיבו, אין לי רכב, הקניות זה גדול עליי. אגב, לא. זה נכות גדולה יותר בעיניי מלאבד יד זה שאין לך רכב. וזה קשור לזה שאין לי יד, וזה גם קשור לתחושת מסוגלות, ברור. זה באמת עניין, כאילו, וואי, אני כל כך מייחלת לזה שיהיה לי כבר רישיון. זה באמת נכות להיות, כאילו, וזה להיות תלויים. כן. וזה, אפשר דקה דומיה על חוסר ההצלחה שלי על זה. אפשר, אנחנו נחתוך את זה בעריכת הדקה הזאת. אפשר. פשוט, אז אין לי רכב, אני עושה אירוע, אני צריכה לעשות קניות, ואפילו לא חשבתי להגיד, תקשיבו, אני לא עושה את זה, או לבקש עזרה, לראות אם מישהו אחר יעשה את זה. כי גם הדיפולט שלי, אני באמת, אני כזאת קיבוצניקית, אני כזה, לא נעים לי לבקש. חונכתי על זה שאני יכולה לעשות הכל. אני זוכרת שאמא שלי סיפרה לי שאחת השכנות שלנו אמרה לה, בכיתה ד' היה לנו טיול קיבוץ של ט"ו בשבט, עם פיתות על הטבון, ואני הכנתי את הפיתה שלי על הברך, כמו תמיד. כי כאילו אי אפשר לעשות באוויר כזה. ואז השכנה שאלה אם אני רוצה עזרה, ואמרתי לה, לא, אמא שלי לא מרשה לי לבקש עזרה מאחרים. אני יכולה לבד. אני נותנת פה את הכבוד לאמא שלי, כן, באמת, היא חינכה אותי כמו שצריך, אבל היה גם את זה. אז זה הקושי הזה, ובסוף אני מוצאת את עצמי בקניון תלפיות, עם מלא שקיות כבדות, צריכה ללכת עם זה ברגל לדירה, איזה 2 חרדים ראו אותי ולקחו לי את זה עד לדירה, וזה 15 דקות הליכה. כאילו לעצור ולהגיד, אני יכולה, אבל מה זה היכולת הזאת? היכולת הזאת זה לגרור שקיות וללכת 15 דקות בחום, בחושך, כאילו להסתכל על המציאות, כאילו זה חלק מהמקום שאמרנו של האם בתפיסה שלי אני עם 2 ידיים או עם יד אחת, כאילו זה לא עניין של, לפעמים אני מרגישה שהאם אנחנו לוקחים את הזכות, כאילו ללכת לזכויות ובירוקרטיה, מה הרווחים וההפסדים, כי זה, כאילו אתה נלחם על הזכויות, אבל ההפסדים זה לצורך העניין להיות בקורבנות, כאילו שעוד מה תגיד על זה, או להתעסק בכללי על בירוקרטיה, זה מתיש נורא, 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 ובעיקר להילחם בביטוח לאומי, כאילו, זה באמת, זה יכול להיות מלחמה. והתחושה שלא מבינים אותך, שאני רק רוצה את הזכויות שלי ולא מבינים אותי, כאילו, אני חושבת שזה גם החשיבות של הצעד הבא, שאני גדלתי בלי הצעד הבא, והרגשתי שאף אחד לא מבין אותי. לא היה לי אף אחד שגם חסרה לו יד, או לא יודעת מה, ויכול להבין את התחושות שלי, את הקשיים שלי, כזה. אז נלחמים בזה. ואז זה לא האם אני בוחר שיהיה לי זכויות או לא, זה שנייה מה זה אומר. כאילו לא רק רווחים והפסדים, אלא פשוט זאת המציאות. כן. כאילו זה כמו,
אני חושבת שהסוויץ' זה להבין שלהיות בלי יד או בלי רגל זה לא חוויה. זה גם חוויה, אבל זה בעיקר מציאות. זה לא מה אני מרוויחה או מפסידה מזה שאין לי יד. זה לא משנה מה אני מרוויחה או מפסידה, כי זאת המציאות. כאילו, אין לי מה... זהו, אז... כמו שכל הדיונים על מה עדיף יד או רגל, הכל תיאורטי. או מה עדיף להיות קטוע מאמצע החיים או מתחילת החיים. כן, נכון. מה שקרה לך זה מה שקרה לך. הדיונים האלה הם כיפים, אבל אין להם שום התבטאות במציאות. כן, אבל אני חושבת שאצלי אצלי זה היה ממש כאילו להבין שזה מציאות, וזה לא קושי. למציאות הזאת יש קשיים, יש בה קשיים, אבל זה שאין לי יד, כאילו אתה מבין מה אני אומרת? כן. ואז מתוך זה שזו מציאות, אני יכולה גם לבחור איך לפעול בה. אני יכולה לבחור האם אני מבקשת עזרה או לא מבקשת עזרה. האם אני רוצה לעשות את זה, לא האם אני יכולה, האם אני רוצה, והאם אני לא רוצה לעשות את זה. ולהחזיק את זה שיש לנו נקודת רצון בדבר, זה לא מובן מאליו בעיניי. כי אם גם אין לנו נקודת רצון, אז אנחנו מהר מאוד נהיה במסכנות. זהו, אני רוצה לדבר מאוד על הנקודה הזאת, שכאילו הגבול בין התקרבנות לבין מיצוי זכויות מאוד מאוד דק. אתה יכול מאוד מאוד להיות בקלות במקום שבו אתה כל כך רוצה למצות את הזכויות שלך, בצדק, מה שמגיע לך מגיע לך, אבל במיוחד בביטוח לאומי ולפעמים גם במשרד הביטחון, אתה לא מקבל את הדברים האלה אם אתה לא נלחם, ואז אתה מגיע למצב שבו בעצם הקריירה שלך, או הדבר המרכזי שאתה עושה בחיים, זה להתלונן על ביטוח לאומי, ולהילחם על ביטוח לאומי. נתקלתי בכל מיני אנשים כאלה. אגב, הרבה לפני הקטיעה, לא בהכרח בהקשר של הקטיעה. אנשים עם נכויות כאלה ואחרות, שכמעט כל הנושאי שיחה איתם קשורים לזה שזה לא הלך וזה לא עבד, וזה, אגב, זה לא קשור לנכות. יש אנשים בכללי, שזה המיינדסט שלהם, הם אנשים מתלוננים, הם אנשים מתקרבנים, זה דפק אותי והוא דפק אותי והוא זה. אני לא מתחבר לזה, אני לא רוצה להיות שם, ואני מוכן לוותר טיפה על הזכויות שלי, כדי לנטות לכיוון השני. יש את הרמב"ם מדבר על המיצוע, שבכל מידה יש לך חריגה ליותר מדי מהמידה הזאת, ופחות מדי מהמידה הזאת. למשל, ענווה זה מיצוע, כשבצד אחד יש לך גאווה, ובצד השני יש לך שפלות. את לא רוצה לא להיות בשפלות, את לא רוצה להיות בגאווה, את רוצה להיות בענווה. הענווה זה האמצע. אבל, וזה אבל חשוב, מאוד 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 קשה להגיע לאמצע הזה. במיוחד אם את מכוונת בכל המידות ובכל החיים שלך להגיע לאיזשהו איזון, מאוד קשה. אז מה הרמב"ם ממליץ? הוא ממליץ לנטות טיפה לכיוון שבו אתה חלש יותר. כדי שלא תהיה בטעות בגאווה. כי בכל מקרה נגיד את הבן אדם עם נטייה לגאווה, תנסה לנטות לשפלות, ואז איכשהו תגיע למיצוע יותר בקלות. אני מבחינתי, וגם יש בזה עוד רובד שעדיף לך לנטות, תמיד יש איזשהו צד שהוא הרע במיעוטו. שפלות פחות גרוע מגאווה. אני אעדיף לכוון לנטות לשפלות, מאשר לנטות לגאווה. אותו דבר פה. אם יש לך ספקטרום בין מיצוי זכויות מוחלט, שמגיע מתקרבנות, אגב זה לא הכרח, בסדר? אבל מיצוי זכויות מוחלט שמגיע מתקרבנות, ובצד השני, אני יכול לעשות הכל, אני לא צריך שיעזרו לי בכלום, ובכלל לא לקבל את הזכויות שלך, שניהם לא טובים. אני אעדיף לנטות טיפה לכיוון של חוסר מיצוי זכויות, העיקר לא להיות במקום של התקרבנות. אני חושב שהמיינדסט, ואיפה שאתה לוקח את עצמך בחיים, זה הרבה יותר חשוב מעוד כמה אלפים בחודש. שוב, אני אומר את זה בהסתייגות, כי אני יודע שהכספים האלה הם קריטיים, גם לי, בסדר? הם חשובים מאוד, אבל אני רוצה שתהיה היררכיה. אם יש לי איפשהו אפשרות לבחור בין לקבל עוד כמה אלפים, אבל להיות במקום מתקרבן, או לא להיות במקום מתקרבן, ולוותר על סכומים כאלה ואחרים בחודש, אני אעדיף לא להיות במקום מתקרבן, אני אישית כאורי. כי אני חושב שההשלכות של המקום המתקרבן, הן כל כך מרחיקות לכת, וכל כך לא בריאות, שאני לא מוכן להיכנס לשם בכלל.
זה פשוט כדור שלג. כן. אבל גם בא לי להגיד שזה לא, כמו שאמרת, זה לא שווה, כאילו, זה לא אומר שאם אני ממצה את הזכויות שלי, אז אני צריך להיות עכשיו בקורבנות. לא, ממש לא. אלא לזכור שזה עלול להיות שם. ושזה עלול ללכת לשם. נכון. אז שתהיה איזושהי הבנה שיש סדר עדיפויות. כי קל מאוד ליפול למקום של דפקו אותי, אכלו לי, שתו לי, וכל דבר בחיים, במיוחד כשקרתה לך נכות, שהיא לא באשמתך, או שנכפה עליך, כי אף אחד לא קטע את הרגל שלו, כי היה בא לו לקטוע או את היד שלו. זה, אני לא מדבר איתך על CRPS כן, כן. וזה. אף אחד לא היה פה בריא והחליט אני מוריד. נכון? זה לכולנו, על כולנו זה נכפה. ומבחינתי, הסכנה להידרדר למקום של המתקרבן, היא מאוד גדולה במצבים שאנחנו נמצאים. מאוד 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 גדולה. יותר לאנשים של ביטוח לאומי במשרד הבריאות מאשר אנשי משרד הביטחון, גם כי בדרך כלל מדובר בגילאים שונים, מדובר ברצף אירועים שונה. רצף האירועים שהוביל למישהו שנמצא תחת משרד הביטחון בדרך כלל קצת יותר אופטימי, בדרך כלל, מאשר מחלה, גיל, סוכרת, תאונת דרכים. זה דברים שהם יותר טרגיים בדרך כלל, ההבדל בין שני הדברים, והוא מגיע עם איזשהו רקע. אם אני מגיע כבחור בריא, חזק, קרבי, ומאבד את הרגש שלי במלחמה, ההתמודדות שלי אחר כך היא הרבה יותר פשוטה מאשר בן אדם בן 60 שאיבד את הרגש שלו מסוכרת. כי הוא חולה סוכרת עדיין, זה לא נעלם. והוא עדיין בן 60. כלומר, יש פה משהו שהוא הרבה הרבה יותר קשה בהתמודדות. ולכן אני אומר, וגם בואי, למשרד הביטחון הרבה פחות קשה להוציא את הזכויות. אני מבחינתי כמעט לא נתקלתי יותר נתקלתי בפרגונים כאלה, במיוחד אחרי המלחמה. יותר נתקלתי בפרגונים מאשר במחסומים שהייתי צריך להילחם. וביטוח לאומי זה בעיקר הפוך. אתה בעיקר נתקל במחסומים שאתה צריך להילחם. וזה מיינדסט אחר, ואני יודע ואני מקבל את זה. אני עדיין חושב שאם אני הייתי במקום של הביטוח לאומי, והייתי במקום של ממחלה או משהו אחר, אני עדיין הייתי, לדעתי, מתרחק ממקום של התקרבנות. זה מבחינתי הכי גרוע, להיות במקום של התקרבנות. אני חושבת שמה שמאוד מוביל לזה, כאילו, התקרבנות זה איזושהי תוצאה, אבל באמת המקום של המלחמה, שאת כל הזמן נלחמת בביטוח לאומי, או בגופים, או כאילו, מה זה המיינדסט של קורבנות? זה מיינדסט שאת באיום כל הזמן. ואת בסכנה, ואת נלחמת, את נלחמת בכולם, ואת נלחמת במציאות שלך, כי היא נכפתה עלייך, כזה. אז גם במאמר מוסגר, כאילו, כבר דיברנו על הכאב, ואפשר לשמוע את זה בפרקים אחרים, כאילו, אנחנו לא בעד, יש מקרים, כאילו, יש נפילות, אי אפשר לקום ולהגיד, לא יודע, אני עכשיו הייתי בסדנה כזה של עבודת נפש, ויצאתי ממנה בהבנה באמת שאני לא כל כך מקבלת את זה שאין לי יד, ויוצאתי עם איזה סטיקר, כל בוקר אני כותבת לי, בוקר טוב, אין לך יד, אוקיי? וזה איפה כאילו... את כותבת? לא הבנתי. אני עושה כתיבות בוקר במחברת. כאילו, אם היה לי בית, אז הייתי גם עושה את זה מעל המיטה. איפה היית? דרך? לא, יותר מדי מעגלים משותפים. לא, אני מרגיש שאנחנו מיסיונרים של סדנאות עבודת נפש. כן, ממש. קיצר, אז כאילו, אנחנו נותנים מאוד מקום לכאב, וחייב גם לעבור שם. אבל לראות שיש לנו, כאילו, שאפשר לבחור בחיים שהם לא כאב, שזה גם באמת הנקודה של הצעד הבא, שאנחנו, והיחד והקהילתיות, שאפשר להיות בעצמאות, ובטוב, ולמרות שנקטעו החיים, ולמרות לשנות את המקום הזה שלא דפקו לי, אלא אני בוחר מה לעשות, ולכן אני גם ממצא את הזכויות שלי, כי זה לא, זה מגיע לי, תנו לי, אני רוצה את זה, אני צריכה את זה, שהחיים שלי יהיו מיטיבים איתי, במקום הזה, אז עוד לפני, איך אני לא אגיע לקורבנות, כאילו, וגם שאנשים אחרים יעזרו לנו לא להילחם בהם, כאילו, סתם לא, אבל זה אני לא יכול לעשות. נכון, לא, אבל אני אומרת, כאילו,
בוא ננשום רגע ונבין שאנחנו לא חייבים להילחם על החיים שלנו. וזה קשה ממש להבין את זה. כי בעיקר כשיש מחלה, כאילו, הגוף נלחם, כשיש מחלה, הגוף נלחם, זה מה שהוא עושה. וצריך הרבה, כאילו, אני מאוד שמחה שפגשתי אותך, אורי, שאתה, כאילו, אני באמת לומדת ממך, ממש, על המקום שזה עבודה שלנו, שזו בחירה שלנו. לא רק, אתה יודע, הרבה אומרים, תבחר באיזה משקפיים להסתכל על החיים. לא, כאילו, זה לא רק העניין של להרכיב משקפיים, זה לא כה פשוט. וזה באמת גבול מאוד מאוד דק. אז כן יש לגיטימציה גם לבקש עזרה כשזה בא מבחירה. כי אני חושבת כשהבנתי שאני, מה זה כשהבנתי? אני עדיין בתוך משא ומתן כזה כל הזמן, בכל סיטואציה. אבל שמותר לי לבקש עזרה, מותר לי, גם ביהדות אומרים, אנחנו אנשים מוגבלים, כאילו, להבין את זה, שאי אפשר הכל במובן שלא חייב הכל, אני לא חייבת לעשות הכל, זה, אני לא צריכה לעשות הכל, ולהוכיח כדי להיות 100, אני כבר ב100, אני כבר טובה, כמו שאני, כי אני חושבת שזה מאוד קשור, לקבלה של המציאות, זה לא שאם אין לי יד, אז אני פחות טובה או יותר טובה, שזאת הייתה ההרגשה שלי כילדה, שאני צריכה להוכיח שאני טובה למרות זה. לא, זה לא קשור אם אני יותר טובה או פחות טובה. זה פשוט זה, ולכן כשאני מבקשת עזרה, זה לא אומר שאני פחות טובה, כי אני לא יכולה לעשות משהו. כולנו מבקשים עזרה במשהו, ודווקא המעגל של הקבלה והנתינה הזה, הוא פותח לבבות, והוא פותח הדדיות, והוא פותח כזה, כאילו אני מאוד הייתי אני יכולה הכל, אני לא צריכה מה אתם, וכאילו וואי, להגיד תודה שאתה פותח לי את הדלת, או כמו, את הולכת ברחוב, והומלסים אומרים לך תהי בריאה, וזה מאוד ברור מפה, כאילו במעמד היותר, אז כן בא לי... הכי מצחיק אותי רפואה שלמה. רפואה שלמה. אני עונה לאנשים, אין יותר, זה הכי שלהם, כן. זה לא, אתה יכול לברך אותי כמה שאתה רוצה, הגדם סגור, כן? זה לא, אין משהו מעבר, ככה יישאר, רפואה שלמה. אוקיי. תודה. נכון, בדיוק. אני חושב שיש משהו מאוד בוגר במה שאמרת מבחינת השלב, כי אני רואה את זה כשלושה שלבים. יש את השלב הילדותי, שבשלב הילדותי רק מקבלים עזרה. כילד, כתינוק, כל מה שאתה עושה, זה לקבל עזרה. כולם עושים בשבילך, מאכילים אותך, מחליפים לך טיטול, קלחים אותך, הכל. השלב הנערותי, הוא 180. 180 מעלות. רק לתת. נערים בתיכון מתנדבים, נותנים, וזה לא צריכים לקבל כלום, זה כאילו יש שם איזו אידיאליסטיות מוגזמת כזאת, זה השלב של תנועות הנוער, של הזה, לא רוצים עזרה מההורים, כאילו מאוד מאוד עצמאי. זה גם פן ילדותי. בן אדם מבוגר, בוגר, יודע שמדובר במה שאמרת, במעגל. מעגל של קבלה ונתינה. אם אני לא יודע לקבל, אני לא אוכל לתת. אגב, מה המטרה? האם המטרה היא לתת? האם המטרה היא לקבל? אני לא יודע. שניהם. אין אחד בלי השני. הקבלה צריכה להיות בשביל הנתינה, והנתינה צריכה להיות בשביל הקבלה. כאילו יש פה איזשהו משהו שהוא מאוד מאוד, אנשים תמיד אוהבים להגיד, הקבלה היא מה שחשוב, ואני מקבל כדי לתת. לא, אני גם נותן כדי לקבל. מבחינתי, השווי של שני הדברים האלה, זה 50-50. זה מבחינת ההסתכלות הכי בוגרת. כי אם אני לא ידע לקבל, אז אנשים אחרים לא יוכלו לתת לי. אם אני רק נותן, תחשבי שכולם היו נותנים 75% ומקבלים 25%. אז אתה לא יכול לתת 75%. אין למי. כלומר, בסוף האיזון המדויק בעיניי, הוא להצליח להביא את עצמך לאיזשהו 50-50. אתה נותן המון ומקבל המון. מה זה אומר מקבל המון? זה אומר שאתה חי על חשבון אחרים? לא. יש פה מעגל. כולם נותנים לכולם וכולם מקבלים מכולם. ומבחינתי המקום הזה הוא מאוד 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 בוגר, ובתוכו יש איזושהי אפשרות להצליח להגיע לזה שאני מצד אחד רוצה למצות את הזכויות שלי, אז אני מוכן לקחת אותן, את הזכויות האלה,
לא מתוך מקום של התקרבנות, אלא מתוך מקום שאני יודע שאם אני מקבל מספיק כספים, ואת הרכב, ודמי ניידות, ופרוטזה, ומקבל את כל הדברים האלה, לי כהורי, יהיה הרבה יותר אפשרות להשפיע על העולם עכשיו. יהיה לי הרבה יותר אפשרות להשפיע, כי במקום שנקודת הפתיחה שלי תהיה הרבה יותר נמוכה משל אחרים שיש להם 4 גפיים, עכשיו נקודת הפתיחה שלי יכולה להיות הרבה יותר שווה, כי לי בעצם כל הדברים, הרבה דברים שלהם הם עול, למשל הפרנסה היומיומית, ורכב, ושכר דירה וזה, מכוסים לי בגדול, ואני לא צריך להתעסק עם הדברים שהם צריכים להתעסק, ולכן יש לי פנאי אחר להתעסק אני צריך לבלות בחדר כושר הרבה יותר מאחרים כדי ללכת. אז זה מתקזז. ואני חושב שמיצוי הזכויות צריך ללכת למקום הזה, לא של אני מסכן ומתקרבן ושדופקים אותי וזה. לקבל את מה שיש לי, להילחם על זה, הכל בסדר, וזה מביא אותי גם לטיפ בירוקרטיה. אז רק לפני זה, כי אני חושבת שמאוד דיברנו על מיצוי זכויות, שזה הרבה פעמים בכספים, וגם הרבה פעמים זה כן בעזרה פיזית, אבל יש את המקום היומיומי של האם אנחנו לומדים לבקש פשוט עזרה ביום יום, כאילו זה לא רק במלחמות מול הגופים הבירוקרטיים, וזה באמת עזרה פיזית שאת יכולה להרגיש מוגבלת בה, ואת יכולה להגיד מה עוזרים לי כי ככה מסתכלים עליי, או שאני מקבלת עזרה כי אני לא יכולה שום דבר. אז בא לי שנייה לחשוב על היום יום הזה, כאילו על, אני לא יודעת איזה מקרים קראו לך מאז השיקום, או לפני זה שהסכמת לקבל, שלא הסכמת לקבל. כאילו, וגם כאילו הרבה פעמים אומרים, את יכולה לשחק על זה. כאילו אני לא משחקת על זה. אני רוצה לקבל, אני מקבלת, כן. אני לא, אז לא. אני אשאל את זה ככה, את נכה? כן או לא, אל תערבבי אותי עכשיו, אני אכיר את התשובות לך, כי תראי את זה כמבחן אמריקאי. נו, כן. תודה, אני מסכים. גם אני נכה. ירד לי אבן מהלב, תודה על האישור. אז גברה. אז תגיד, למה אתה מסכים? מה הנקודה? אני אגיד לך מה, היה, אני לא זוכר אם דיברנו על זה כבר באחד הפרקים הקודמים, לדעתי לא, היה איזה אירוע של הצעד הבא, איזושהי שבת, בהתחלה. יחסית בהתחלה של הקטיעה שלי, שבת במלון בירושלים, וישבנו, היה מעגל קטועים, וישבנו שם, ואחד מהקטועים הוותיקים יותר, אמר אני לא נכה. אני לא מוכן להשתמש במילה הזאת, אני לא רואה את עצמי כנכה, אני לא... מה זה לא התחברתי? באמת. לא, מה זה אתה לא נכה? אתה נכה. אתה לא מסכן, אבל אתה, אחי, אין לך רגל, מה? אתה לא נכה, אתה כאילו, כשאתה יושב על הכיסא גלגלים בדרך למקלחת, אז הפורטרייט של הנכה, של מה שמציירים על חניות נכים, זה ככה אתה נראה. מה זה אני לא נכה? אני לא אוהב את הפוליטיקלי קורקט הזה, אני נכה. יש לזה השלכות, צריך להבין מה זה אומר. אני לא מסכן, אבל אל תתכחש לזה. מבחינתי, זה מי שאני. ואני אוהב להכיר במציאות הזאת. ולא להתמסכן מולה, ולא להתכחש אליה, ולהבין שזה מי שאני היום, כמו שאני קוראים לי אורי, וכמו שזה, כן, זה כמו שאני שירתתי בשריון, זה חלק ממי שאני. יש לזה את המקום של זה, המקום שמתאים לזה, אבל זה לא מה שמגדיר אותי רק. בנט זה גם מגדיר אותי. אין לי שום בעיה שזה יגדיר אותי. זאת עובדה מוגמרת. למה לי אלחם בזה בכלל? כאילו, סבבה. זה המציאות. זה שאנשים אחרים, המילה נכה מהדהדת להם כמישהו מסכן, כמישהו זה, אגב, אין לנו אנשים אחרים, קחי אותי לפני 10 חודשים, לפני הקטיעה. אני בעצמי הייתי חושב שנכים, זה אנשים מסכנים, כי כשאני דמיינתי חיים בלי רגל, זה היה נראה לי אומלל. היום אני יודע שזה לא, וזה בסדר. לפני זה היה בסדר, כי לא הכרתי, וככה חשבתי, והיום, כאילו, אנשים משתנים. אז כן, נכון, צריך לפעול כדי לשנות את זה, כדי ש... אגב, היום, תשאלי את כל הסביבה שלי, הם יגידו לך שהם גם עברו את המהפך המחשבתי הזה. כי הם לא הכירו אנשים נכים. והם מכירים בן אדם נכה ששמח וטוב לו. שמח וחלקי, כמו שאני אוהב להגיד.
וחלקי. שמח וחלקי. כדאי לשמוע את זה. כן, כן, שמח וחלקי. והם מבינים שיש פה אפשרות לחיות את החיים שלך בצורה שאתה לא מסכן. אז גם להם האפשרות של נכה ומסכן, החיבור הזה, זה הופרד. ובעיניי זה מגמה חיובית. לא מאשים אותם שהם חשבו שזה בא ביחד לפני. לא, גם אני לא יודעת מה אתה, אני לא מאשימה גם את הקורבנות, או את המקום להגיד אני לא נכה. אני חושבת שאפשר גם אחרת, כאילו, לא יודעת, כל אחד והדרך שלו, באמת. אבל אני מסכים, ועדיין אני רוצה להניח את דעתי ולהגיד שאני חושב שזה לא טוב. לגמרי, לגמרי. יש פה הצעה לדרך שאנחנו חושבים שהיא טובה יותר. כן, בפינה שלנו. פינת הבלירוקרטיה השבועית, יומית, לא יודע איך זה עובד פה. אז זה משהו שהוא קצת יותר כללי, אבל בעקבות החוויה שלי עם העמותה שטסתי איתה לחול, אני מאוד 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 חשוב לי שאנשים ידעו שיש עמותות שהם יכולים להשתמש בהן, כדי לפתור בעיות בירוקרטיות, כדי לעקוף למשל, אני קיבלתי מהעמותה הזאת, כמו שאמרתי, פרוטזת ספורט אקסטרים, בחיים לא הייתי מקבל כזה דבר במשרד הביטחון, בסדר, קו החומר ביטוח לאומי, בחיים לא הייתי מקבל, זה פרוטזה של איזה 100,000 שקל, זה מטורף, הבחור עם הקטיעה מתחת לברך של זה, בחיים לא מקבל פתרון דרך משרד הביטחון ודרך ישראל, הבירוקרטיה פה לא מאפשרת דברים כאלה, הוא קיבל את זה כדרך עמותה, היתרון של עמותות זה שהם לא משחקים לפי הכללים, זה היתרון של עמותות, יש כללים שמאוד מאוד מגבילים אותנו בתוך הבירוקרטיות, דרך טובה לעקוף את זה, אני עכשיו מקבל כיסא גלגלים, נוסף לכיסא גלגלים שאני הולך לקבל דרך משרד הביטחון, גם דרך העמותה הזאת, כיסא גלגלים אולי אפילו יותר טוב מה שאני אקבל במשרד הביטחון, לא בטוח, באותה רמה לפחות, באותו מחיר, אותו זה, והעמותה מממנת לי אותו. וזה הרבה יותר נוח. לא הוצאתי טופס אחד כדי להוציא את הכיסא גלגלים הזה. אני פשוט הגעתי לעמותה, הם מכירים אותי, הם יודעים שאני נכה מהמלחמה, והם פשוט שילמו לי על כיסא גלגלים לבוני כיסאות. שום טופס, שום הפניה, שום כלום. יש אפשרות לעקוף את הבירוקרטיה דרך עמותות, נכון, יותר קל כנכה צה"ל, ואני תמיד מדבר בתוך המקום הזה כי זה מה שאני מכיר, אבל לא רק לנכי צה"ל, יש עמותות, הצעד הבא היא עמותה של כולם, והיא התחילה לא כעמותה של נכי צה"ל בכלל, רק עכשיו אנחנו הצטרפנו בהמוננו בגלל המלחמה. לא בטוח בכלל שאתם הרוב גם. לא, אני אומר, עכשיו הצטרפנו בהמוננו בגלל המלחמה, אבל אני לא בטוח שאנחנו הרוב בכלל. כמה הצטרפו? שאלנו את זה בפרק הקודם. לא ענינו? לא ענינו. אז בואי נענה עכשיו. כן. 70. 70 כבר? זה עלה? עלה מ-67. כן. היה 67. כולל הירש? אני יודע על עוד אחד שנקטע, מאז שדיברנו, אני לא עוקב, אז אני מעריך שזה באזור 70. אני זורק פה מספר לאוויר, אני לא יודע להגיד לך מה בדיוק, אבל זה בגדול 70. היה 67 כשאנחנו דיברנו, לדעתי יש עכשיו בערך 70. שאלתי בארצות הברית את השאלה הזאת שוב ושוב. How many amputees do you think there are from the war, including civilians, כאילו כמה קטועים אתם חושבים שיש מהמלחמה, כולל כולם, לא רק חיילים. קיבלתי 10,000, אחת התשובות, אז התשובה הכי מוגזמת שקיבלתי. טוב, זה לא בהלימה לאוכלוסייה גם. לא מבינים את הממדים, ברור. אבל אנשים בטוחים שזה זה, ואז אני אומר להם, חברים, פחות מ-100. פחות מ-100. אבל זה גם מספר מכובד. בהחלט, זה עלייה של אלפי אחוזים. כן. אז באמת בא לי להגיד שאנחנו ממש מזמינים לצעד הבא. כאילו דיברת על עמותות, אז בעיקר העמותה של הצעד הבא, שעושה עבודה מדהימה, גם בבירוקרטיה, תמיד אפשר לשאול את צחי. על הכל. הכל ממש. ובאמת נשים פה את כל הכישורים שצריך. ואם זה להתייעץ, כאילו לא נעים לכם להתייעץ לגבי משהו, אז אפשר פשוט עם חבר קטוע אחר, ואירועים קהילתיים, ועזרות וליווי, ממש מוזמנים, אנחנו פה. וזהו. וזה היה עוד פרק. אחלה פרק היה, כמו תמיד. תודה רבה שהזנתם, חברים, ואני מקווה, שנינו מקווים, שקיבלתם המון המון ערך. מוזמנים להשאיר תגובה, לייק, סופר לייק, מה שבא לכם, לדרג כמה כוכבים שאתם רואים לנכון, בעיקר אם זה 5, וכל הכישורים הרלוונטיים שצריך, גם הפייסבוק שלי ושלך אמרנו, גם פייסבוק ואינסטגרם שלך,
ושל הצעד הבא וקישורים לאתר, הכל נמצא פה בתיאורים למטה. מחכים לכם בפרקים הבאים, נתראה.